כמה פעמים נפלנו בכל מיני חטאים ואמרנו לקדוש ברוך הוא, זה הפעם האחרונה, ושוב פעם חזרנו לאותו מהלך, על אותו מעשה, על אותו אבון, על אותו חטא. כמה פעמים התחרטנו חרטה גמורה ואמרנו אנחנו מפסיקים, הבטחנו ונפלנו, ואז אמרנו ריבונו של עולם, די, מספיק, כמה אפשר לעשות את זה? ואנחנו כבר התייאשנו מלבקש סליחה על אותו נקודה, כי כבר מה נעשה, כמה אפשר להגיד לקדוש ברוך הוא סליחה? זה כבר צחוק. אז פעם אחת היה צדיק גדול, קראו לו הפני מנחם, הייתה לו ישיבת שפת אמת, ככה היא הייתה נקראת בירושלים. ביום אחד התלמידים שלו יצטרך לטוס לחוץ לארץ למשפחה שלו, הוא היה תלמיד בישיבה של בירושלים של הרב של הפני מנחם, והוא היה צריך ממש אחרי התפילה בבוקר לטוס. בלילה לפני הנסיעה הוא פחד לישון כדי לא לקום לטיסה, אז הוא הלך לכותל המערבי ושם התפלל, למד תורה בלילה. ממש לקראת הבוקר הוא מרגיש ככה תפיחות על השכם, הוא מסתובב, הוא רואה את גדול העולם, גדול ישראל, אחד מהצדיקים הכי גדולים, הוא עומד מולו, קראו לו בית ישראל. מסתובב אותו תלמיד, לא מאמין, הרב נגע בו, אמר לו הרב, מה? אמר לו הרב, תגיד לי, מה השבח הכי גדול של בורא עולם? אמר לו הרב, השבח הכי גדול, אני לא יודע, התחיל גמגם. אמר לו, אני אגיד לך, שהקדוש ברוך הוא לא צוחק. ונעלם. מסתובב הרב והלך. הנער הזה לא יודע את נפשו, מה זה שהשם לא צוחק, מה השם יש לו, זה בדיחות. הלך מיד לרב שלו, אמר לו הרב, ראיתי את בית ישראל. הרב ממש אור עיניו, דיבר איתך גדול עולם. אמר לו הרב, הוא שאל שאלה וענה בתשובה. מה הוא שאל? אמר לו, הוא שאל מה השבח הכי גדול של בורא עולם, והוא ענה שהקדוש ברוך הוא, השבח הכי גדול של אלוקים זה שהשם לא צוחק. מה יש לבורא עולם לצחוק? אמר לו, אני אמשל לך למה הדבר דומה. אני אגיד לך מה הכוונה של הרב. יש לי תלמיד שראיתי שהוא לא קם לתפילה בזמן, אז אמרתי לו, מוישה, למה אתה לא קם בזמן? אז באמת הוא אמר לי, הרב אתה צודק, מחר אני אקום בזמן. למחרת שוב פעם הוא לא קם בזמן. אמרתי לו, מוישה, מה קרה? אמרת שתקום. אז הוא אומר לרב, הרב באמת, באמת אמיתי, אורגינל, מחר אתה צודק הרב, אני קם בזמן. למחרת אני שוב פעם רואה, הוא לא בא, מאחר, מגיע לתפילה באמצע. שאלתי אותו, מוישה, מה קורה צדיק? אתה הבטחת? מוישה אומר, הרב אתה צודק, מחר נגמר הזה, אני מגיע בזמן. למחרת שוב פעם הוא לא קם. תגיד לי, איך אני אתייחס לאדם הזה ברצינות? כל פעם שיגיד לי מחר, מחר אני אצחק. אמר לו, נכון הרב? אמר לו, יופי. הקדוש ברוך הוא, שאנחנו אומרים לו מחר, מחר, עוד פעם, מההתחלה, מההתחלה, הוא לא צוחק. הקדוש ברוך הוא, כל פעם שאתה בא, אומר לו, השם, עוד פעם, סליחה, חטאתי, אני עם זה מפסיק. בורא עולם, לא צוחק. אומר, אני מאמין לך. לכן, אחים יקרים, לעולם לא להתייאש. נפלת, קום שוב פעם, אל תן ליצר עלי להשבית אותך. קום, תגיד השם, סליחה, גם אם עוד פעם תיפול חס ושלום, אבל תגיד סליחה, כמו גבר.